אנחנו מביאים לקט מהפסטיבלים האחרונים שהתקיימו בארץ ובעולם. אני מזמינה לשיתוף פעולה את דני וציון, צמד דרום, בבקשה. את התקרה שמעתי שלחה ישראל לתחרות. הוא נתחבב על כל שומעיו, ביוחד מפני שהם הכירו אותו עוד מילדותם. השיר הבא נשלח על ידי השכנים המצרים, שיר שחובר לבד לבד על ידי חסנין הייקל. הוא חובר בעזרתם של שני מומחים רוסיים ידועים, יבגני ונייגין. את השיר הזה שרה בהצלחה לא מבוטלת הזמרת אום שמום. לזכותה יאמר שבעקבות הרשימה במעריב היא התחילה לתת הרבה הופעות בהתנדבות לפני החיילים המצריים בגדה המערבית של הסואץ. זהו שיר של הבטחה, במקור הוא נמשך 4 שעות, אנחנו קיצרנו אותו לשעתיים. אנחנו נעבור Perhaps בחושך ובאור רוצים להראות לכם עד כמה המוסיקה מאחרת לבבות, כמה המלחינים, לא חשוב מה צבעם ומה דתם, כותבים תמיד את אותם מנגינות. לטובתנו יאמר, כל המוטיבים שתשמעו בשיר הסן רמוי שנשמע מיד נכתבו קודם בארץ. אנחנו לא שינינו את נעימת השיר, הוא עוסק בגבר מרומה השואל מה שמת לי בקפה. אמרת לי תבוא, אבל לא מאוחר. אמרת לי תשב, נבלה עד מחר. אמרת שתהיה חוויה, אבל שום דבר לא היה. נתת לי קפה, ואמרתי תורר. שתיתי קפה, ונרדמתי מהר. אמרת שתהיה חוויה, גואלי זה לא יפה. מצאתי את עצמי בבוקר עם סביבה, ואת בכלל אינך עונה. מה את עשית לי בשינה? כי אמא גם שואלת מה עשו לך. Asuleha Alonio
Asulecha Esetem smay Asulecha ישן, כדי להמדכם עד כמה הפסטיבלים של היום לא חודרים בעצם לעומק. פעם כשהיו כותבים שיר, היו כותבים אותו לזמר המבצע עצמו. וזה כמובן היה אמיתי יותר, משכנע יותר. ובזמן הקורידה התקרבה פרה ועלתה עליי עד שהשור בקורידה אז לא הוריד הוא את הכתב שבר, אני לא גבר אני כבר שבר לי ששר בכל סופרן אבל נשמיע לכם שיר של יהדות וילנר. וכל הלחנים הם בנאליים שלחנו אל כל הרוחות כבר שבעה עשר גנרלים אנחנו נזכה פה בפרט אין לנו שום ברירה אחרת קוסיגין יחס ולנו יהיה סוף נורא ימין עבר אתה ודאי זוכר שתינו פה עכשיו הוא עוד